אז שלום לכולם, אנחנו עם השאלה הרביעית והאחרונה בבוחן חמה התנור במעגלים, בואו נפצח אותה ביחד. אז נותנים לי מעגל שמרכזו O ורדיוסו 2 סנטימטר. הישרים AB ו-BC משיקים למעגל בנקודות A ו-C. אז על פי הנתונים אלה ונתוני הסרטוט, מהו AB? אז כדי להגיע ל-AB או לחשב אורך של קטע, אני תמיד אכניס אותו למשולש ישר זווית. כן, אני עושה להכניס אותו למשולש ישר זווית. אני יודע שיש לי כאן נקודת השקה, ו-OA הוא רדיוס. הרדיוס מעונך בנקודת ההשקה, אוקיי? אני תמיד גם אעשה בסופו של דבר את פניית העזר הזו גם מהצד השני, אוטומטית, כדי ליצור 90 מעלות. עכשיו, אני רוצה להכניס את AB למשולש ישר זווית. אז מה שאני אעשה, אני בעצם אעשה בניית עזר. אוקיי, אני אעביר בניית עזר מקודקוד O אל B, אוקיי, קו שיחבר בסופו של דבר את מרכז המעגל ואת הנקודות שממנו יוצאים שני משיקים למעגל. הצורה שיוצרת לי, שנוצרת לי A, O, C, B, היא דלתון, אוקיי, כי הרדיוסים שווים, וגם המשפט אומר ששני ישרים משיקים למעגל מאותה נקודה שווים זה לזה. אז אני יודע שיש לי כאן דלתון, ודלתון, האלכסון הראשי בדלתון, חוצה את זווית הראש, את זווית הראש ואת הזווית הקטנה, אוקיי? שני הזוויות שממנו הוא יוצא. זאת אומרת, הוא חוצה את זווית ה-60 מעלות, כך שהיא שווה ל-30 ו-30. אז עכשיו שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו שמשולש A, B, O, משולש ישר זווית של 90, 30, ולכן הזווית האחרת תהיה 60. משולש הזה נקרא משולש זהב. משולש A או B הוא משולש זהב. מה אני יודע על משולש זהב? שיחס בין הצלעות שלו הוא 1 לשורש 3 ל-2. אז אני יודע שהניצב הקטן שלי בשאלה שווה ל-2 סנטימטר. ואני רוצה למצוא את AB, אבל AB היא לא היתר, AB היא בעצם הניצב הגדול, אוקיי? הניצב הגדול. אז שימו לב, מהניצב הקטן אל הניצב הגדול, כדי להגיע לשורש 3 מ-1, כפלתי פי שורש 3. אז את אותו הדבר אני אעשה גם ל-2, נכפיל פי שורש 3, ואקבל 2 שורש 3. לכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר 3. ככה, טיפ לחדים מביניכם, ברגע שהבנו ש-AOB הוא משולש זהב, ואני מחפש כאן את הניצב, אני חייב לקבל תשובה עם שורש 3. התשובה היחידה עם שורש 3 בתשובות היא תשובה מספר 3, לכן היא התשובה הנכונה.